שלום לכולם, אדם וחווה. אדם וחווה נוצרו כאחד בהתחלה ויקרא את שמם אדם. מה פירוש את שמם אדם? והתשובה היא שאדם הוא אדם אחד. זכר ונקבה בעם, הם היו גוף אחד, גב לגב. אבל הקדוש ברוך הוא הפיל תרדמה על האדם, הוציא ממנו את חווה אשתו, והוא קרא את שמה אישה, כי מאיש לוקחה זו. והיה להם ניסיון אחד קטן בלבד, תאכלו מכל עץ הגן, אבל מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכלו ממנו. באותו זמן שזה נאמר, זה נאמר רק לאדם כאדם, וחווה לא שמע את הציווי. אדם הראשון הוציף ציווי על הציווי ואמר גם אל תיגעי. והנחש הקדמוני, שלפי הקבלה היה בדמות אדם, רק חסר נשמה, דחף את חווה עד שנגעה בעץ, ואמר כמו שם שנגיעת העץ לא הורגת, כך גם אכילת מהעץ לא הורגת, חווה אכלה. ואז היה חבל מאוד שהאדם הראשון יישאר בלי אישה, כי בורא עולם נברא לו עוד אחת, אז היא פיתתה גם את אישה, אישה עם ה' דגושה, ושניהם גורשו מגן עדן עקב הציווי היחיד שהם קיבלו. השאלה, מה זה הדבר הזה? זה זיכרון למעשה בראשית, מה זה מעניין אותי היום, עץ הדעת טוב ורע ועץ החיים? והתשובה היא, זה מעניין אותי מאוד, כי זה בדיוק מה שאנחנו עוברים היום, והרבה יותר גרוע מאי פעם. כי עץ הדעת טוב ורע נמצא בכל אתר אינטרנט, בכל הרשתות החברתיות, בכל אתר טלוויזיה, בכל מחשב, בכל פלאפון. יש לנו את עץ הדעת טוב ורע, יש טוב, אבל יש הרבה מאוד רע שהורס הרבה מאוד אנשים, נשים, משפחות וגם ילדים. אבל יש את עץ החיים. איפה זה עץ החיים? עץ החיים זאת התורה. עץ חיים יהי למחזיקים בה ותומכי המאושר. מזמין את כולם להגות בתוך התורה, לאכול מן התורה שיצא חיים, ולחיות לעולם גם היום, ולהתרחק כמה שאפשר מעץ הדעת טוב ורע. לכולכם ערב שבת שלום.